שלום, בוקר טוב לכם ממשכן הכנסת בירושלים. בוקר טוב מיום חמישי בשבוע. העשירי לתשיעי, כ"א באלול תש"פ. אנחנו מסכמים שבוע כאן במשכן הכנסת בירושלים. מה זה אומר? זה אומר שאציג בפניכם כעת את לוח השידורים שלנו. בשבע וחצי, כפי שאתם כבר מכירים, ציוצי בוקר. לאחר מכן, בערך ברבע לשמונה, יניר מתווח, והפעם זה ינדב אלימלך, עם חברת הכנסת סונדס סלאח, מן הרשימה המשותפת. בשמונה, אהיה איתכם כאן עם בוקר טוב כנסת, כשנשוחח עם חברת הכנסת אסנת הילה מארק מהליכוד, אחרי ישיבת סיעה סוערת ותוקפנית. הם לא תקפו אחד את השני שם, אלא הם דיברו בעיקר בגנות מערכת המשפט ושר המשפטים, ומה צריך לעשות לה כדי שיתחילו להתנהג יפה אליהם. סתם, אני צוחק. חבר'ה, אני יודע שכל ציניות יכולה להתקבל כאן בצורה בעייתית. אז לא. נדב אלימלך כתבנו יספר לנו על ישיבת הממשלה הלילית ועל אישור התקציב ההמשכי כדי לתפעל את המדינה עד ינואר, או לפחות עד סוף דצמבר. ונדבר גם על קבינט הקורונה שהתכנס היום וידון בשאלת הסגרים בחגי תשרי. גם פרופ' זאב רוטשטיין, מנהל בית החולים הדסה, יהיה איתנו על השאלה עד כמה חמור המצב בבתי החולים. כל זאת ועוד בבוקר טוב כנסת. אגב, שימו לב, יש בסך הכל 30,000 חולים פעילים. כלומר, יש כמעט 4,000 חולים שזוהו אתמול והובחנו, אבל יש רק 30,000 חולים פעילים מתוך כל המדינה. אז זה גם סוג של פרופורציה מעניינת, צריך לחשוב עליה. בשמונה וחצי נהיים היום במשכן. בשתיים, פרלמנט הצהריים מזל מועלם. בשלוש, יום חג עם חברת הכנסת שרן השכל. בארבע, השבוע במשכן. איתי. בחמש, המגזין לשפה הרוסית. בשש ושלושים, כיכר הכנסת. בשבע, ציוצי ערב. בשבע וחצי, ערב טוב כנסת. בשמונה, משכן לילה. בתשע, שוברים שורה עם שרי שביט. הנה קטע. 72 שעות בחייהם של בני משפחה אחת, רבת כוח ומפורקת, מתכנסים ביחד בספר חמצן. באומן הזה תמצאו משחקי שליטה, תאוות כסף, סודות ובגידות, ואת הנושאים האלו ננסה לפרק כאן ביחד עם המחבר של הספר, אמיר זיו. אהלן, אמיר. שלום רב. הסיפור שלך, כמו טרגדיה יוונית, מתחיל באסון. כן. בוא נדבר רגע על המבנה המעניין הזה. הספר כתוב מהסוף להתחלה. הוא מתחיל בעצם מסצנת הסיום שלו, והקריאה בספר היא שלב אחר שלב, אנחנו זזים אחורה בזמן. כל הספר תחום ב-72 שעות, ובעצם אנחנו עוברים מפרק לפרק הבא, שהוא כרונולוגית מקדים את הפרק הזה, ואנחנו, הקריאה היא קריאה בניסיון להבין איך הגענו לסוף הזה שאיתו התחלנו. איך הגענו לטרגדיה. איך הגענו לטרגדיה שהתחלתה. כך אצל שרי שביט בשעה 9, ולאחר מכן בתשע וחצי, השעשועון שלנו, אחוז החסימה. זהו לוח השידורים שלנו להיום, עמוס, מסכם, החלטי, נהדר. אז נדמה לי שעכשיו אפשר להתחיל כבר בציוצי בוקר. שלום, בוקר טוב. או, אני אבוא לפה? אבוא לפה? הנה, ככה יותר טוב? בדיוק. שלום, אני לפעמים מחפש אתכם כדי לראות שאתם איתי. בוקר טוב, אנחנו עם ציוצי בוקר. וזה אומר שאנחנו מתחילים עם כותרות העיתונים לבוקר הזה. אז הנה, נתחיל. בבקשה. בידיעות אחרונות, בדרך לסגר וחגים, גם זו אומר, יש רצף בעייתי. בערים האדומות נצטרך לבחור מתווה. התחלואה נפצע שוב שיא, ובמערכת הבריאות אומרים שאין מנוס מהגבלות חריפות. בין האפשרויות, סגר מלא, עוצר בחג, או תוכנית הרמזור בעצם בגרסה מחמירה. כן, ככה זה, ככה זה. אדיר ינקו מדווח על הסיפור הזה. אגב, כמעט 4,000 חולים אובחנו אתמול. קצת שאני אמרתי לכם, 30,000 פעילים בלבד, מתוך כל המדינה, 30,000 אנשים שחולים ברגע זה. אז צריך לחשוב על הפרופורציה הזאת. טוב, 100 ישראלים יקבלו את החיסון הניסיוני, הניסוי הראשון בחיסון נגד קורונה, יצא לדרך בחודש הבא. בעולם הוקפא הניסוי כי מצאו אדם שחולה לא בקורונה, אלא פיתח דלקת בעמוד השדרה. אבל אם זה רק אדם אחד מתוך כ-30,000 נסיינים, ייתכן ויחזרו לניסוי כבר בשעות עד הימים הקרובים. כי תופעות לוואי יכולות לקרות בכל תרופה שהיא. ובכל חיסון. כן, מה עוד?
טוב הצימוקי, אין נבצרות בשלב זה, אפרופו האפשרות שמנדלבליט יוציא את נתניהו לנבצרות, עמיחי עטלי קורא לבחירות דווקא עכשיו, הלוואי עכשיו בחירות. הלוואי קמפיינים שמתנהלים, על מה? על הדבר עצמו. כן. עופר שלח, בריאיון בשבעה ימים, אומר שהוא לא פורש, והלב נשבר, הדוקטור שירלי אלמסי אריאל התמוטטה בחתונתה ומתה, רופאת הילדים, בשל אירוע לב. טוב, נלך למעריב. קרב משפטי, עימות נוסף בין ראש הממשלה ליועץ המשפטי, נתניהו דורש חקירה על טיוח לכאורה של עבירות שבוצעו בתיקיו, מנדלבליט על האפשרות שידרוש ממנו לצאת לנבצרות, לא שינית את עמדתי, וגנץ אומר, מתקפות נגד מערכת אכיפת החוק, סכנה לדמוקרטיה. והמועמד, בזכות ההסכם בין ישראל לאמירויות, המלצה להעניק לנשיא ארצות הברית פרס נובל לשלום, וטראמפ אומר תודה לכם, זה חבר פרלמנט נורווגי, כן? שהציע את זה. נדמה לי שרק להם מותר להציע. כי נובל זה מהאזור הזה של נורווגיה. בשוודיה, וזה מחולק שם. חלק מהפרסים בנורווגיה, חלק גם בשוודיה. טוב, לא סגר, לא הגבלות, אלא ריסון. קבינט הקורונה ידון היום באפשרות לסגר כללי ממושך מהלך החגים. ובורסת השלום, לראשונה בתולדות הבורסות של איחוד האמירויות, הגיעה משלחת של אנשי עסקים בכירים מישראל. בהחלט עושים לנו כבוד שם. מקווה שזה לא ייגמר לעולם. טוב, הלאה. בואו נעבור לכאן. בישראל היום, שימו לב לזה. קרב ראש בראש בין נתניהו ליועמ"ש. לא אכיפת חוק, עקיפת חוק. זה נתניהו. תשמעו, יש לו לפעמים הברקות טובות, ויש לו לפעמים דברים שנשמעים פתטיים. עקיפה, אכיפה, זה בקטנה. לפעמים יש לו דברים שפוגעים בול. אבל הוא לפחות לא מפסיק לנסות. וזה לקח. אולי נמשיך עם המשחקי מילים סטייל אבי מלר. נגיע גם רחוק. טוב, מטרת נתניהו, פסקת התגברות שתמנע את פסילתו. ראש הממשלה חושש שאחרי הרוטציה, מעמדו יהיה כשר, ולכן יגרמו לו להתפטר. על כן הוא דורש מגנץ, תמוך בהתגברות אישית למעני, או שלא תגיע ללשכת ראש הממשלה. מצפה מגנץ לשכנע את אשכנזי וניסנקורן. הבנתם את זה? הבנתם את זה? כן? זאת אומרת, תן לי פסקת התגברות ותהיה ראש ממשלה. אבל זה אומר שאם גנץ עושה את זה, הוא שררה בלבד, ולא ערכים. יש לי תחושה שהוא יעמוד איתן נגד נתניהו בהקשר הזה, תחושה בלבד. יכול להיות שתהיה גם התקפלות. יכול להיות. טוב, מה עוד? הפלסטינים לא ידרשו גינוי להסכם. האמירתים זעמו על המתקפה של אבו מאזן בליגה הערבית, והרשות התקפלה. ובין רמזור מחמיר לסגר מוחלט, התרחישים לחגים. קבינט הקורונה צפוי להכריע היום מה יהיה היקף ההגבלות. ומסי ישמש שגריר של חברה ישראלית, יכבוש לבבות. האמת שאני יכול להגיד לכם שקיבלתי את הידיעה הזאת אתמול לפני, באמברגו, איסור פרסום עד שעה מסוימת. והמטרה היא טובה, אבל בסוף זה עוד קמפיין מסחרי. אולי תהיה מטרה טובה בסוף, במובן כלומר, כשזה יקרה. ואז אני אגיד, וואי, איך לא הגזמנו בפרסום של זה. טוב, הלאה, מה הספורט? אפרופו מסי, נכון? אז הנה דברים ספורטיים אמיתיים. קודם כל, השער. השער כאן בידיעות אחרונות ספורט. הבועה התפוצצה גם בעונת הקורונה. יאניס אנטטקומפו, השחקן הכי טוב ב-NBA, וגם העונה הוא אף מהפלייאוף מוקדם מהצפוי. עכשיו, המאגר העני שהפך לסופרסטאר שוב יוצא לקרב, הפעם על הקריירה שלו. האם לקבוצה גדולה שאפשר לקחת את האליפות, או לעשות את הבלתי יאמן עם מילווקי? וגם עיר ירוקה, תכף נתייחס בהרחבה למכבי חיפה, ועיר נוצצת, משבר כלכלי, הצחקתם את רומן אברמוביץ' שהוציא בפגרה כרבע מיליארד אירו על רכש לצ'לסי. עכשיו נשאר לראות האם הכוכבים יצליחו להוות אלטרנטיבה לליברפול. כן, טוב, ובואו נלך לכאן. אוקיי, מכבי חיפה אתמול, זה נראה אגב רע, זה הוריד את מצב הרוח. חיפה הייתה טובה ואז בדקה 34 קיבלה שער. מהזדמנות אחת בלבד של הקבוצה הבוסנית, אבל אז שרון שרי, וואי, חפשו את השער שלו באינטרנט אתמול, שער השוויון בדקה 38, אחרי פיגור של 4 דקות, שער מ-35 מטרים מסובב לרשת, שערים את המצב רוח למכבי חיפה, ואז במחצית השנייה הם כבר פרקו את הסלובני, את הבוסנים, 3-1, גם רוקביץ' כבש, והוא לא היה לבד. כן, אז זה מה שהיה. בסופו של עניין, יובל אשכנזי עם השער השלישי. אז מכבי חיפה עולה לסיבוב הבא, קבוצה קזחית מולה,
קיירה תלמתי בסיבוב הבא, בסיבוב הבא כבר בשבוע הבא. אז מכבי חיפה נראית בסך הכל אחלה מול הקבוצה הזאת. והרים ידיים ותולה את הכפפות מהבטחה בנוער של מכבי תל אביב, דרך הגביע עם קריית שמונה ואליפויות בבאר שבע, גיא חיימוב, בגיל 34, שוער מכבי חיפה אגב גם, פורש, תולה את הכפפות בשל פציעה בכתף. תראו איפה הוא לא היה. מכבי תל אביב, כפר סבא, רמת עמידר, קריית שמונה, לארנקה, הפועל באר שבע, מכבי חיפה, קריירה נאה ביותר. נאה ביותר. טוב, בואו ניקח את הידיעה הזאת ככה לסיום בספורט. כן, סרינה וויליאמס, שולטת, רחוקה שני משחקים מסיב זכיות בגרנד סלאם, פעם באליפות ארצות הברית הפתוחה. היא בעצם חיסלה את האלטרנטיבה, את הבולגריה. פירונקובה פינטזה, כלומר היא פינטזה, פינטזה, לא פינטזה, פינטזה. פירונקובה זו הבולגריה שהפסידה לה אתמול. טוב, זה בספורט. עכשיו, קריקטורות. אוקיי, בואו נראה כאן. כן, אז אלה כל המגזרים. לא אמרתי, לא ראיתי, לא שמעתי את הקורונה. כן, לדעתי שמו פה גם מגזר כללי, נכון? כדי שלא יחשבו שיורדים רק על חרדים וערבים. טוב, מה קורה פה במעריב? סגר שני, סגר ראשון, ונתניהו מהדחפור, מהדיניין. מהדיניין, נכון? אל תדאגו עצמאים, המדינה מאחוריכם. מה קורה בישראל היום? אצל שלמה כהן. אז כן, הסכר נפרץ, ואז עם פלסטר מנסה גמזו. זה גמזו? מי זה? כן, מנסים לעשות עוצר לילה עם פלסטר, עם מסקינג טייפ. כנראה שזה לא יעזור לנו. אבל אמרתי לכם, שימו לב, זה נכון שיש אלפי, כבר כמעט 4,000, 3,900 נדבקים ביום, אבל כשיש 30,000 פעילים בלבד, תחשבו כמה החלימו. בסוף, ממדינה של 9 מיליון, 30,000 חולים. זאת אומרת, צריך להסתכל על זה, צריך לטפל, צריך לעשות דברים, אבל עדיין. להבין את הפרופורציות, לא להיכנס לתבהלה. טוב, נראה לי שעוברים לקיר הציוצים, נכון? כן, אפשר. אל תסתכלו על זה שאני ככה רגוע. יש בקרים כאלה, לפעמים אתה קצת שנתי, הקפה לא בדיוק מרים. אבל הנה, הציוצים ירימו. או-הו-הו, רציתם כל חייכם לנהוג בדיניין? שאלו אותו כיצד. הפרופסור, לא, הדוקטור, אולי פרופסור בעתיד. דוקטור שלמה קרעי, שימו לב לזה. בתגובה לידיעה של חיים לוינסון אתמול, מנדלבליט סבור שנתניהו צריך לצאת לנבצרות בשל השימוש במעמדו לטובתו האישית. כותב חבר הכנסת שלמה קרעי, אם מנדלבליט יעז לקבוע דבר לא חוקי ושערורייתי שכזה, אנחנו לא יודעים אגב אם זה לא חוקי, אני אסביר בהמשך. אם מנדלבליט יעז לקבוע דבר לא חוקי ושערורייתי שכזה, הפגנות בלפור יראו כעין וכאפס לעומת מה שיהיה כאן. לא נשאיר זכר ממפלגת צלח הדין, נפרק ונרכיב מחדש. אני הנהג של ה-D9. כן. האחרון שאמר שהוא ינהג את ה-D9 כבר לא בכנסת, ולנהוג את ה-D9 על מערכת משפט, שנואה בעיניך ככל שתהיה, זה לא דבר מומלץ. באופן כללי וערכי, לא כי חלילה יראה לך משהו רע. רגע, לפני יוראי להב הרצנו. אני רק רוצה לומר, אפרופו קרעי, א', לא בטוח שזה לא חוקי, יש את פסק דין של בג"ץ. בעתירה שביקשה ממזוז לא להפעיל נבצרות על אולמרט. אולמרט בסוף יצא בעצמו והתפטר, אבל היה אז חשש שיכול להיות שניתן לפרש את זה בדרך שתאפשר ליועץ לצאת, להוציא את נתניהו לנבצרות. זה עוד רחוק. אגב, בינינו, לא בטוח שזה יקרה. אז הנה, יוראי להב הרצנו כותב, קרעי, אתה מתנהל כמו חייל בארגון פשע. אתה לא תאיים על שומרי הסף של מדינת ישראל, נקודה. אנחנו לא מפחדים ממך, לא נרתעים מהגסות שלך. נעמוד כחומה בצורה לשמור על שלטון החוק בכל זמן ובכל מקום שנידרש. אין טעם, אגב, לאמירות מהסוג הזה של קרעי, אין טעם, זה רק מלבה את היצרים. זה לא עוזר לאף אחד. אני מזכיר לכם, משפט נתניהו התנהל, לא תהיה ועדת חקירה, כנראה לחקירת העניינים בפרקליטות, וגם לא תהיה נבצרות, כי זה לא משרת שום אינטרס, ואין גם למדלבליט, ככל הנראה, מנדט ציבורי לזה. אז בואו. יש לנו ציוץ סכף בהקשר הזה, אני גונב לנו את המשך התוכנית, אז בואו נמהר. קדימה, מה הדבר הבא?
או, ידידנו ניצן לבנה, אחד מרבי הצייצנים. שלמה קרעי, הנהג של הדיניים. כן. קרמית מאחור, והדמות החביבה הזאת, פאזי, נכון? נוהג את הדיניים, זה יכול להיות נחמד. טוב, בואו תראו, אנחנו רוצים להזמין אתכם ככה לסכם איתנו את השנה. בדרך הזאת, לכו לטוויטר של ערוץ כנסת, שימו לב ללוגו המאיר עיניים הזה. הערת פנים, אומר יהודה גליק, נכון? אז הנה, סוף סוף תש"פ מסתיימת. אירוע נבחרי השנה של כנסת TV יוצא לדרך. איזה סטורי עשה היסטוריה? מה הציוץ שישנה את הפוליטיקה? מה ייחד את כל הבית לשירה בציבור? ומי איש השנה תש"פ? יצביעו עכשיו בסקר הטוויטר. למשל, תגלית השנה בעיניכם. לפני שנה בקושי הכרתם אותם, אבל בראש שנה זה הנושא החם על שולחן החג. אלי אבידר, שלמה קרעי, אסנת מרק או יזהר שי. מעניין. הצביעו והשפיעו. טוב, ממהרים לא לציטוט. ממהרים? ממהרים. יותר נכון הולכים באיטיות, לא ממהרים. איך נראה סגר ברמת בית שמש, תהיתם? בואו נראה. השעה 8:22, שכונת רמת בית שמש א', הנתונה תחת עוצר. בואו נראה האם ניתן לצאת מהשכונה. עברנו כעת את המחסום המשטרתי. הראשון, בואו נראה אם יש עוד אחד. הופה, יצאנו מהשכונה אל משטרה. כנראה שאין, אבל איפה שיש אין מלחמות, מסתבר. תראו מה קורה באלעד, דווקא דבר אחלה, המשטרה מפרסמת את הסרטון הזה. בגלל שאתם עושים את זה טוב, אנחנו באים אליכם, אנחנו נותנים לכם משהו, מנמק כל אחד, אבל תדעו לכם, כמה שתהיו יותר נחמדים, תרפקו את הכעס ואת התושבים שלנו. יפה. אלה הדברים. יש סיבה לאופטימיות. המותג הטלוויזיוני יניר מתווח, אולי רשום על שמו של יניר קוזין שלנו, אבל הבוקר יהיה איזה נדב אלימלך. אז בואו נראה את התוכנית שלו, וחוזרים אליכם מיד בשמונה עם בוקר טוב כנסת. אסנת הילה מרק תהיה איתנו. מה שאומר שיהיה מעניין, נשאל אותו אולי גם על החיקוי בארץ נהדרת.